היום זה יום של הטקס של הקרן של פיטר פלצ'יק. כבר ראינו את התקשורת, ראינו אחד את השני, ככה שזה היה נחמד לפגוש את כולם, כבר ראינו את פיטר, דיברנו איתו טיפה. אמור להיות סקירה די גדולה היום של האירוע, גם בבוקר יצאה כתבת שער, אולי אני אעלה את זה, בוא נראה, אבל יצאה כתבת שער מגניבה, שכל הספורטאים היינו שם, אז פעם ראשונה שאני נמצא בעמוד, בשער בעצם של העיתון, ורואים תמונה שלי שם, אז זה רגע מרגש כזה, ולא יוצא להרבה ספורטאים להיות בתמונה של השער, אז כבר להגיע לשם זה כבוד גדול, ומקווה שיהיו עוד הרבה כאלו, בפעם הבאה מקווה שאני אהיה שם לבד, אבל כיף להיות חלק מכל הפרויקט הזה של פיטר. יש לנו בהמשך את הטקס עצמו, כל אחד יעלה על הבמה לפי מה שהבנתי, ועכשיו אנחנו תכף נעשה חזרה גנרלית. רוצה טיפה לספר לכם על היום שלי עד עכשיו, אז היום אנחנו ביום שני, עכשיו פחות או יותר השעה 5, פחות או יותר. היום זה יום שחרור שלי, אז בניגוד להרבה שחקנים שיום שחרור שלהם זה בשבת, אצלי היום השחרור זה בשני, למרות שזה לא באמת יום שחרור, כי עשיתי בבוקר, כבר ברגע שהתעוררתי, הלכתי לחדר כושר ועשיתי שם אימון. האמת שאני עושה את זה כי אני שונא לא לעשות כלום במהלך היום. אני מרגיש שזה קצת מתיש אותי אפילו מלא לעשות כלום, ואני מרגיש ישנוני ביום של המחרת. אז תמיד אני אוהב לזוז, וגם אם זה לא חדר כושר, אז זה יכול להיות איזה אימון קצר במים, ואם לא זה, אז אולי טיפה לרקוד, או אולי לצאת החוצה לטייל, או לרוץ טיפה, או לשחק כדורסל עם חברים. תמיד אני אוהב שיש לי איזה משהו לעשות, למרות שזה כביכול אמור להיות יום מנוחה טוטלית, והרבה ספורטאים לא אומרים לי כאילו, מה אתה עושה? אתה לא יודע שאתה צריך לנוח יום אחד, אבל זה מה שעובד בשבילי. האמת היא שכבר 3 שנים שאני לא נח בכלל, שאין לי יום מנוחה אמיתי, וזה עובד לי מצוין האמת. אז זה למה בבוקר הלכתי לאימון של החדר כושר. אז בקרוב מתחיל הטקס, אני צריך להחליף בגדים רגע, מביאים לנו גם עליונית כזאת יפה. בקרוב גם המשפחה שלי תגיע לכאן, אמא צריכה להגיע, סבתא, כמה חברים שהזמנתי, הרוב לצערים בצבא, והם סוגרים כרגע, אז לא יכלו להגיע, שזה קצת חבל, אבל לא נורא. יש לנו את דוד, המאמן, דוד הקואוץ', הוא גם יהיה פה, ואני לא זוכר מי עוד מגיע. הזמנתי עוד כמה אנשים, אבל לא זוכר מי עוד יגיע. זהו, בקרוב הטקס מתחיל, אז אני כבר צריך להחליף בגדים. אני אראה לכם אני אראה לכם את מאחורי הקלעים. אני אראה לכם טיפה איך נראה המקום, איך נראה הטקס, איזה סיקור חדשותי יש שם. מה זה אומר באמת להיות חלק מהפרויקט העצום הזה של הקרן של פיטר פלצ'יק. וזה אולי גם יצא לנו לראות את פיטר ולדבר איתו קצת. ויאללה, כרגע אני הולך להחליף בגדים. נראה אתכם. מה הולך כולם? אנחנו פה בוועדה של קרן פלצ'יק. מאחורינו, א', זה כל הספורטאים. תגידו שלום. אל תדאגו, אני מעלה ולוג. פה נמצאים כאן. פיטר נמצא איתנו כאן. הוא מתכונן להתראיין לחדשות 12. הכל כבר פה. אתם יכולים לראות, יוסי כאן. כולם פה. אין בעיה, אנחנו נסדר שקט. ואני אעדכן אתכם בהמשך. ויאללה, שיהיה לכולם בהצלחה. נראה לכם בהמשך. מה זה? אם הייתי מתחרה נגדו, הייתי מפחד עכשיו. אני משקשקת, אתה לא רואה? לא היית רוצה לעמוד לידי. לא הייתי רוצה לעמוד לידך. כן. יאללה, אז תסגרו ג'קטים. עושים שם תמונה אחת ואז תכניסו חריף. איפה זה? וואו, איזה יופי, איזה יופי. תן לנו בפוזת ניצחון. יאללה, בואו. אוף, אוף, אוף. נראה טוב, נראה טוב. יש כאן הרבה אנשים, הרבה מאוד ספורטאים ברמה אולימפית. פה דוד, ברון, הקואוץ' האחד והיחיד. לבוש יפה, מסודר. חד פעמי, אל תתרגלו. ולוג מספר 2. 2. כן, יש לך משהו להגיד על לבלוג? כל הכבוד ליצחקי ולכל הספורטאים. אין עליכם בעולם, אתם אלופים.
פיטר מאחוריי, מתראיין כרגע לחדשות. מה? איזה יפה. אנחנו כאן כל השחקנים, עכשיו הולכים לעשות תמונה סוף סוף. תחכו לבלוג, יעקב. עידו! אתה בבלוג, כן? יש לך ולוג? יש לי ולוג מעכשיו. חוץ מאמא שלך, מי צופה? למה ככה? אוהב אותך, סתם, אתה יודע שאני אוהב אותך. עידו, בוא. הוא רק עושה לי פדיחות, כל הזמן, רק פדיחות. בוא. יאללה, רגע. אנחנו נכנסים עכשיו. יצחק, יש לך כמה מילים להגיד? וקסלר המלך. וקסלר, יש לך כמה מילים להגיד? מה יש להגיד? כן, כסף. אתה מתרגש? ברור. היידה. אתה לא שואלים בשביל מה להגיד, אה? את רוצה, את מחכה לזה, אני לא רוצה. וואי, אני קולט שהיא ממש מבואסת עליי, שאני לא מביא לה מספיק תשומת לב, אז הנה. יולי, יש לך משהו להגיד? אנחנו עומדים כאן. לא. היא הולכת בקרוב לעשות פדיחות מטורפות לעצמה, אני מחכה לזה בקוצר רוח. אחלה קריץ'. בקרוב. ערב חשיפה. תדמיינו את עצמכם עכשיו, הולכים לאותו בית קולנוע ולוחשים לעצמכם הקטנים איזשהו משפט. מה הייתם לוחשים? אז רשמתי למעלה, זה הזמן שלך ליהנות עכשיו עם קריצה, רק ליהנות. כן? כי הבעירה הזאת, המפלצת הזאת שחיה בתוכנו, שרוצה להשיג הישגים ולטרוף את העולם, בסוף היא מגיעה ממקום של הנאה, של הנאה טהורה למקצוע, ושם זה... סופי, יונתן גור יצחקי. כולם פה מתחייבים, יונתן, להגיע לפודיום שלך בלוס אנג'לס 28. יונתן! חבר'ה, אני יודע שאני אחרון, אבל תרימו, אני רוצה... יונתן! עד שאני לא מסיים פה, עד שאני לא נגמר ממש. יונתן! טוב, יונתן, יליד 2004, ספורטאי בנבחרת ישראל בשחייה מרחובות, היה גם שותף לשחייה מדליית הזהב באליפות אירופה יחד עם קבוצת השליחים מיקס מעורב של ישראל, מקום 9 באליפות אירופה, אלוף ישראל ושיאן ישראל. מה יקרה שתזכה במדליה אולימפית? והנאסי גם מוריד כבר לאירוע. טוב, אז אמרתי שזה האחרון, אבל לא לקרוא. אני ממש מודה בזכותך לא לבוא, נכון, ואז בזכות עצמו. תקנת שלי, אבל שם מקום כדי להיות לידך. בסוף, הכל הולך לשחייה, הכל הולך לתחרויות, הולך למחנות אימונים, וזה באמת כלי עצום שאין מה לעשות. כאלו שנולדו עם הרבה כסף, יש להם פשוט יתרון, וזה שעכשיו הקרן של פיטר פאצ'ק נותנת את כל הכסף הזה, עוזרת, נותנת תמיכה גבית, תמיכה באמת בכל מה שאנחנו צריכים. זה משהו פשוט בלתי רגיל, ואני לא יכול לתאר עד כמה החוויה האישית שלי בתור ספורטאי הייתה מיוחדת. אין את ההכרה הזאת, ופיטר מבין את זה, כל הצוות של פיטר מבין את זה, ואני פשוט כל כך שמח, וכיף לי להיות פה, ממש, ממש כיף לי. איך אתה מבין, נגיד עד עכשיו? איך אתה חושב? מכספי אישי, עבודות, לבקש מההורים, גם אם אני שונא את זה, זה לבקש מההורים,
זה לא לצאת לפעמים לתחרויות. אתה יודע, לפעמים יש תחרויות שאתה חייב לצאת אליהם, ואתה לא יוצא. ואפילו מנויים במועדונים שונים ברחבי הארץ הייתי צריך לעשות מהכסף שלי, ועוד המון דברים שפשוט כסף, אין מה לעשות, זה כלי כל כך עצום שיכול לעזור, וכל אחד יכול להבין את זה. וזה עבודתי. עבדתי בתור מציל, עבדתי בתור מדריך שחייה, עבדתי בתור מורה פרטי, ומה לא. ניסיתי המון דברים. רק לשחייה או פתאום תפתיע אותי מתמטיקה, ספרות? להכל. כל דבר שהביא כסף. אתה יודע, בסופו של דבר יש לך חלום, והחלום הוא עומד מלפני הכל, לא משנה מה, בפריוריטיז עומד לפני הכל. ואם זה אומר שאני צריך לעבוד עכשיו הרבה יותר קשה, ואני צריך לממן את עצמי, ואני צריך להשיג כסף בכל צורה שהיא, אז אתה משיג אותה, אבל אתה גם מפסיד דברים בדרך, משהו שכסף פשוט, אין מה לעשות, זה העולם שאנחנו חיים והוא עוזר, ואני גאה להיות פה, גאה להיות חלק מהחבורה הזאת שנבחרה להציג את להיות המחזור הראשון של קרן פאצ'י, ומקווה שזה יעשה שינוי. בבנק או שאתה צריך ללכת עם זה לסניף? אני הולך מחר לנסות ללכת עם זה לסניף, נראה מה יהיה. תודה רבה. תודה רבה. אוקיי, זהו, רשמית, תם הטקס. היה אחלה של טקס, אני חייב להודות. הרבה מאוד תקשורת הייתה שם, מירי נבו הייתה שם, היא הנחה את הטקס. אני מקווה שאני אוכל להעלות חלק מהתכנים שהיו, ביקשתי מסבתא לצלם, בוא נראה עד כמה טוב היא צילמה את זה. זהו, אני נשארתי פה אחרון, שעה עכשיו 9:05. קיבלנו את הצ'ק, כמו שאתם רואים, סך הכל 54,000 שקלים, זה מחולק ל-12 חודשים, וגם קיבלנו איזה בקבוק. זה מגניב כזה עם הלוגו של הקרן של פיטר פלצ'יק, מקווה שרואים את זה טוב. וזהו, אני אסכם ואגיד שכבוד גדול באמת בשבילי להיות באירוע כזה. א', פיטר בן אדם מדהים, כולנו יודעים את זה. כל מי שעוקב אחריו לפחות, כל מי שמכיר אותו, יודע שהוא באמת שגריר שאי אפשר לתאר במילים עד כמה הוא עושה טוב, וזה בדיוק השגריר שישראל צריכה. ופה עכשיו מצפים מאיתנו להיות השגרירים הבאים של ישראל, ואני מאוד מקווה שנצליח לעמוד במשימה הזאת. האמת היא שאני יודע שנעמוד בזה, כי ספורט, מה שיפה בו זה שהוא באמת מדבר בפני עצמו. ואין פה שום דבר זיוף, כן? אם אתה לא מתאמן בצורה הכי טובה, אם אתה עכשיו אוכל לא טוב, ישן לא טוב, אתה רק משקר לעצמך, כן? התוצאות בסופו של דבר יראו את מה שאתה עבדת עליו. ולכן אני חושב שזה כל כך יפה וכל כך אותנטי, הספורט, ומשהו מייצג, ובכללי אני חושב שאנחנו כעם ישראל, כעם היהודי, אנחנו עם שהוא לדעתי מאוד אותנטי, ואנחנו מאוד אמיתיים, והצדק גם חשוב לנו, כן? גם אם אנחנו נהיה עכשיו במקום שאנחנו נצטרך לשקר כדי להשיג ממנו יותר, אני לא חושב שאנחנו נעשה את זה, אני לפחות אישית לא הייתי עושה את זה. מהסתם זה תלוי סיטואציה והכל כן, אני אפשר להביא לך פועלת מדינה, אבל באופן כללי אנחנו אנשים טובים, אנשים איכותיים, וכל הספורטאים שהיו היום, באמת אנשים שיצא לי להכיר אותם רק 3 פגישות, כן, אבל כל פגישה הייתה כל כך מחברת ומעצימה ומגבשת, ופשוט מרגיש שכל ספורטאי שהיה היום, הוא באמת הולך להיות השגריר הבא של ישראל, הוא הולך לעשות משהו שעדיין לא עשו, ורואים את זה שהם, יש להם אופי של ספורטאים. זה כל כך מעורר השראה וכיף לראות את זה מהצד, ואני מקווה שאחרים יכולים גם לקחת את זה ממני, כי באמת חשוב לי להוות מודל השראה לגיל הצעיר, ואני יודע גם שזה משהו שפיטר מאוד חשוב לו, דיבר איתנו הרבה על זה, על להוות השראה לאחרים, ואיך אתה נראה בכל סיטואציה, איך אתה מסתכל על עצמך. הדברים האלו כל כך חשובים, וברגע שאתה משנה את עצמך, אתה משנה את כל העולם. והיה לי תענוג להיות חלק מהפרויקט העצום הזה. מן הסתם זה לא נגמר, כן? זה רק התחיל. ואני פשוט גאה, אני שמח, אני כיף לי, ואני שמח גם שאני הגעתי למקום הזה.
תודה על זה שהתחרתי על המקום הזה, כי לא כולם היו עושים את זה, וניחמתי בשבילו, וכמו כל דבר, צריך לעבוד בשבילו, וגם בו הייתה סערת רגשות, גם בו יש יתרונות, יש חסרונות, יש מלחמות והפסדים וניצחונות וכל כך הרבה, ואני מרגיש שצלחתי את זה, וזה לימד אותי כל כך הרבה, כן? בין אם זה להכיר אנשים חדשים, ויש כאן כל כך הרבה בעלי עסקים, כן? אז זה כל כך חשוב, הנטוורקינג הזה. רק אפילו בלי להיות בקרן, בלי להיות שייך לזה, להיות עם האנשים, בעלי עסקים ויזמים ומוחות מבריקים, שפשוט כיף לי לדבר איתם, אז להיות עם כל אלו, וביחד גם עם הספורטאים הכי טובים, כן? בסופו של דבר, הם השאירו לנו מורשת שאנחנו רוצים לעמוד בה, ומורשת טובה וחזקה, ומקווה שאנחנו נעצים אותה, ונפתח דלת חדשה ואור חדש לגיל הצעיר יותר. וזהו, ובכללי גם כל התקשורת, זה משהו שבתור ספורטאי אתה לא חווה ממנו יותר מדי, והיום היה הרבה ממנו. והאמת היא שאני מרגיש שאני די שואומן, וכיף לי להופיע, כיף לי להיות על במה, כיף לי להיות מול המצלמה, אבל עדיין, כשאתה ככה מתנסה מול כולם, ואתה באמת מציג את הדברים כמו שהם, זאת אומרת, אתה אותנטי מול המצלמה, ואתה אותנטי בבמה מול כולם, ואתה מדבר עם אנשים, ואתה אותנטי, שוב. וכיף לי שהצלחתי לעמוד באתגר הזה, והחיים הם כמו משחק, כן? כל דבר בחיים כמו משחק. וכשאתה מבין שהחיים הם משחק, אז אתה פשוט יכול ליהנות ממנו. ואם אתה לא מבין שהחיים הם משחק, אז אתה פשוט תקוע על הספסל בצד, ואתה לא משחק אפילו. וכיף לי שאני מבין את הדבר הזה, ואני מקווה שאני אוכל גם להעביר אותו אליכם. ואם זה המשחק של החיים, אז וואלה, כל כך שווה לשחק בו, שווה להיות בו, שווה להיות בפסגות, בעליות כמו היום, ושווה גם להיות בירידות הכואבות, כמו בספורט, כל אחד יודע עד כמה הנפילות יכולות לכאוב. ומי כמוני ידע כישלונות וכאב, במובן הזה של כישלונות שפשוט צורבות את הנשמה, וכואבות יותר מכל דבר אחר, ופשוט כיף לשחק במשחק החיים. ואני אסיים עם זה, רק תעזו לחיות, תהנו מכל רגע שאתם עוברים, גם אם עכשיו אתם בבאסה, תזכרו שזה חלק ממשחק, תזכרו שהכי חשוב זה פשוט להמשיך קדימה, לא לוותר, ומי יודע, אולי גם אתם תוכלו להגיע למעמד כזה, אולי אפילו גדול יותר, ולנצח במשחק החיים. אבל תכלס, עצם החיים עצמם זה הניצחון, זה המשמעות, לדעתי. ואני מאוד מאמין בדרך הזאת. זהו, עכשיו 9:15, אני כבר תכף ארצה לחזור הביתה. יש לי נסיעה של חצי שעה פחות או יותר, ומחר, האמת היא שמחר אין לי צבא לשם שינוי, כי המפקד נמצא בחול, שזה נחמד מאוד. וזהו, אני אעדכן אתכם בהמשך. תודה שצפיתם, תודה שהייתם חלק מהאירוע הזה. מקווה שנהנתם. יכולים לרשום לי פה בתגובות מה יותר אהבתם, מה פחות אהבתם, מה אתם לוקחים מהסרטון הזה לעצמכם, כי זה בסופו של דבר הכי חשוב. והולכים לצאת עוד המון סרטונים מהסוג הזה, ובאופן כללי, מהחיים שלי ומאימונים. ותחכו כבר לסרטון הבא, כי הולך להיות פה מטורף. ויאללה, ניפגש בפעם הבאה. תעקבו לעוד.